חז"ל אומרים שבאלף השביעית, אחרי שיבוא משיח צדקנו ויהיה תחיית המתים, יהיה בית המקדש, יהיה קורבנות. אבל אומרים חז"ל, עתידים כל הקורבנות להתבטל, ורק קורבן תודה יישאר. מדוע בעצם יישאר רק קורבן תודה? מה הסיבה העמוקה שלא יהיו קורבנות אחרים, רק קורבן תודה? כתוב בספרים הקדושים דבר נפלא. אז נבין, אחרי שיבוא משיח צדקנו, אז נבין כמה הקדוש ברוך הוא היה טוב איתנו. כמה חסדים הוא עשה איתנו מהרגע שנבראנו עד הגאולה. נבין שבעצם כל הנהגת העולם, שעכשיו אנחנו מרגישים קשיים, התמודדויות, לחצים, מתחים, נפילות, ירידות, אז אנחנו לא רואים את הטוב שיש בכל דבר ודבר. אבל אחרי שיבוא משיח צדקנו, אז אנחנו נשיג שהכל היה כל כך כל כך לטובה, כל כך מדויק, כל כך לטובתנו, כל מה שהקדוש ברוך הוא הניג אותנו ועשה איתנו, שמה יישאר לנו להגיד לקדוש ברוך הוא? רק תודה. אומר רבנו, להמשיך את הדעת הזאת, את הגילוי שיהיה לעתיד לבוא, העבודה שלנו עכשיו זה להמשיך את זה לעכשיו. מה הכוונה להמשיך עכשיו? נכון שעכשיו אנחנו לא רואים את החסדים, אנחנו לא מרגישים את הטובות של הקדוש ברוך הוא, על להתאמץ להבין ולראות ולהאמין שכל מה שנעשה איתנו הכל לטובה, ולהרבות בלהגיד לקדוש ברוך הוא תודה. אומר רבנו בשיחות הר"ן, כשאדם אומר לקדוש ברוך הוא תודה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, על זה אתה אומר לי תודה, עכשיו אני אראה לך מה זה, ונותן לו עוד ועוד השפעות, הן ברוחניות והן בגשמיות. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.